חברים, כאן אוריאל בעוד סרטון דיר של בול סטארס. זה עולה, עולה, עולה. איזה... נו, באמת, מי לצאת מהגנום הזה? לבחור משחק ידידותי. עכשיו, האוליסטי. יש לי רעיון. אני יוצר מפות. בזה אני לא משתמש. בוא נעשה שלל כזה. לא, רגע. לא. בוא נקרא לו. אורי אל שלוש. תראו את זה, כוכב יפה. טוב, אני אחזור אליכם כשנסיים. וחזרנו, והנה כל המפה. טאדאם! שמירה ומשמר, יצאה שוב. עכשיו בואו נבחר את אוריאל שלוש, המפה היפה שלנו. בואו לא נבחר את דנה מייק, כי הוא גרוע בשביל מפה כזאת. סיונגה מבונגה לא, אני לא עשיתי את זה ככה. רגע, זה פועל? לפי דרך חשבתי שלא. הגיע הזמן! אחד מלכה. ריקו מול אוריאל. מי נצח? הפרפר. די, אמא זה! מה? לא. ככה לא עושים את זה. עכשיו בוא נהרוג אותו. יופי, כמה יש לי? אני עם שלו, ארבע. יופי. אם היה פה צריכים זה היה מעולה, מעולה, פשוט מעולה. הייתי מוסיף לזה עוד מעט צריכים, אבל... הוא לא בא פשוט, הוא פשוט לא בא, אני לא מאמין לו. אני פשוט סתם מתהלך לפה ברחוב היפהפה הזה. אין לי כזה מה לעשות. דינג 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 דינג, איפה הוא? אימא לה! הבנת אותי. על כמה? על שש! שש! אימא לה, הורג אותי את זה. לך ממני, ריקוס! ריקוס, זה השטח שלי עכשיו. מה אתה רוצה ממני? איזה טיפש! אני פשוט מוכן עם היריות שלי. מוכן להרוג את ה... זהו, אני מנצח, כרגיל. וואי, איזה קל זה מול ריקות. לא תאמינו. מאמין. כמה קל.
אני שחקן כוכב ברור. טנגנגה, טנגה, טנגה. בואו נראה. בואו נבחר את מישהו. בואו נראה. סיק! לא, ניטה. ניטה זה הכי טוב. אם אני אהיה ענק, אתם לא תבינו כמה הלב שלי ענק, שיהיה לי. אולטיסט! וואלי. שכחו מזה. שכחו. אני לא ענק, אז זה די קשה לעבוד ככה, אבל... אני אהיה ענק, אתם תראו. מה, היא כל הזמן הייתה כאן? איך הוא לוחה אותו? וואי, פה מדי גרועה לזה. תודה לך, פוקו. נו יאללה, כולם פה עליה, תרביצו לה. על 57 אחוז. לא רגעת את אפילו את הגול. העברתי את זה בכוונה לפה. בואי כבר. בלו. לא כדאי להתקרב אליה כל כך, כי אז יורד את כל הילד... מה? את כל הילד שלך הלך. יו, נו, תרביצו לה כבר, אני רוצה לנצח, לא בא לי להפסיד. אני נצח שתי משחקים. בואי כבר. נו! פחות הוצאתי את הדור. מה, לא הוצאתי? נו, יהיה לחוז אחד, תרגו אותה. יהיה לחוז. בלי שלא תזרון. יש! יש! אנחנו מלאכיסטים, אנחנו מלאכיסטים, אנחנו מלאכיסטים. אוקיי, זה היה כל הסרטון היום, רבה מאוד שנהניתם. גם מחר יהיה סרטון, ובכל שבוע, כאן היה אורי, בעוד סרטון דיר. יאללה ביי.